אתם אולי מישהו מכם יש לו אח, אחות גדולה, מה מחפשת אהבה? שם שלי יעקב ברייד, שטחן מומחה. קורא הרבה, רק בלשים. אז אם אוהב לקרוא בלש ורוצה לעבוד, אולי תבוא לעבוד אצלי, בתחתית. את יודעת איפה יש פה שטחן? פשוט מתחיל לעבוד עצמם. אתה שפיון קדש. העבודה שלך זה נורא פשוט. אם אני, האחריות שלי כשטחן זה לבדוק מי בן אדם, לפני אני משדק. איך עושים את זה? אתה אוהב בלש, לא? שלום לאדוני, זה שפיון קדש. מה קוראים אותך? אריק, בורשטיין. מה אתה עושה עם העיתון? מי שעומד זה אומר יש אלמנה. יש אלמנה, יש עבודה. צריך לראות, זה בן אדם הבאמת מחפש אהבה, כן? הלך ידים, מה? כולם רוצים אהבה, אבל... מגיע לך אהבה, כל אהבה. אני, יש לי סבלנות. או, שדכן, ואין לו אהבה אז. מזמין אותי לרקוד. אני לא מתעסק עם אהבה חושית, אני מדבר על אהבה אחרת. אתה יודע, היום בחור רואה בחור אמר, רואה ציצקס, רואה טוחס, אמר רואה. מחר אני מסדר אותך בחור יפה פול ניומן. מתחתנים, בדרך קיר הדבש בכונית כנסת בעץ, בום, עלה כפרצוף פול ניומן. אצלי את מקבלת לא מה את רוצה, אלא מה את צריכה. אני יכול לבקש אותך משהו? אני לא יודע מה אתה כותב, אבל תעשה סוף טוב. אנשים בחיים יש להם הרבה סבל, הרבה רע. מחפשים את הטוב.